ערב סביר, חברים וחברות שלי. הקיץ בסיאו ואיתו חזרו לביקור הג'וקים. אני יושב בסלון ובזווית העין אני קולט אקבר ג'וק חוצה את הסלון בריצה. עוד לפני שהספקתי לקום מהספה הוא כבר נכנס מתחת למזנון ונעלם. אשתי אומרת לי, חכה, הוא יצא מצד שני. חכי לו את, גיבורה. נראה לך שאני עושה את זה? אני מפחד בדיוק כמוך. כשהייתי בתאילנד, ראיתי אנשים שאוכלים ג'וקים, במקום לרסס אותם. תחשבו איזה מדהים זה אישה תאילנדית. נכנס ג'וק הביתה, במקום לעלות על שרפרף ולצרוך כמו מטומטמת, היא רצה למטבח, מוציאה מחוות סויה, קצת בצל ירוק, ועושה ארוחת צהריים. מחושים מוקפצים. אצלנו, בישראל, אוכלים פרות. בהודו, למשל, הפרה היא קדושה. היא מסתובבת ברחוב, ובמקום לאכול אותה, אנשים עושים לה כבוד. גבר הודי אמיתי, כשהוא רוצה להיות רומנטי, הוא בא הביתה, מדליק נרות, קצת כתורת, מחזיק לאשתו ביד, מסתכל לה בעיניים ואומר לה, אשתי היקרה, את פרה. פרה, זה מה שאת בשבילי. אם אני אגיד לאשתי שהיא פרה, אני אקבל ביתה שתעיף אותי עד הודו. אנשים כל כך נגלים מג'וקים, שבסופר יש מדף שלם למוצרים שעוזרים להשמיד אותם. K300, K400. איזה כיף אם היה מדף בסופר עם מוצרים שעוזרים לך להשמיד עוד דברים שאתה נגעל מהם. K1200 להשמדת צווי גיוס. פותח, מרסס על הצו, מקבל אחרי שבועיים בדואר פטור מלא. תענוג. אגב, לא נכון להגיד ג'וק בעברית. בעברית נכונה אומרים תיקן. קשה מאוד לזכור את זה כשאחד נכנס לך לסלון בהפתעה. אתה צועק איכס ג'וק באינסטינקט. פעם הצלחתי, צעקתי איכס תיקן. הג'וק שמע אותי, הבין שהנכנון קרה לכל החברים שלו. זה ארוך להגיד תיקן, ארוך. אתה מתחיל בתי והוא כבר כאן. ידעתם שסלון בעברית אומרים טרקלין? איך אני יודע? פעם אשתי צעקה מהחדר השני, אמא לג'וק, צעקתי לחזרה, אומרים תיקן. באותו ערב ישנתי בטרקלין. מעוד מילה, אני בפויה. לא מזמן לקחתי את הילדה לגינה שליד הבית. כל הילדים משחקים ונהנים, כל ההורים סובלים, אבל אין ברירה. פתאום הילדה צועקת לי, אבא, אבא, הנה ג'וק כמו בבית. כל ההורים בגינה הסתכלו עליי כאילו אני גר בחיריה ולילדה שלי קוראים משה אופני. ערב סביר פלוס, חברים וחברות שלי. ג'וקים.